חז"ל אומרים, הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. אם נותנים למישהו מתנה, צריך להודיע לו. למה? כדי ש... לא כדי שהוא יגיד תודה למי שנתן לו את המתנה, אלא כדי שידע להשתמש בזה. אתה נותן למישהו מתנה, אתה מכניס לו לבנק סכום. הוא בטוח שהוא חי עם חובות, והוא מסתובב, מתרוצץ. להשיג מי שיחסה את החובות. בסוף נודע לו שאיזה דוד, ידיד, הכניס לו סכום שכיסה את החובות, והוא יכול לבנות בית חב"ד חדש, יכול לקנות את הספטר מנחם החדש, את השיש עם ספורים לקנות בלי דייגס, ללמוד את זה. הוא עדיין נמצא בדייגס איך הוא יקנה את הספטר מנחם. הכניס לו, צריך להודיע לו. ככה חז"ל אומרים. איפה זה מובא בחז"ל? מסכת שבת, הגמרא אומרת, אתם מתנה לחברו צריך להודיע. אז מכיוון ש... צריך לספר. אני רוצה לספר על מתנה שנתתי לכל אחד מהתמים הנמצאים כאן. הייתי אצל הרבי השבוע,
והזכרתי את כל אחד מהתמימים. כל אחד הזכרתי את השם שלו אצל הרבי. אז ממילא יש לכם מתנה נפלאה. ממילא אפשר להשתמש בזה באופן נפלא. צריך רק להשתמש בזה. כשמזכירים, הרב אמר שמזכירים שם של מישהו, מזכירים, אז הרב מתפלל עליו וחושב עליו ונמצא איתו. שכתבו לשם, הכניסו לרב פן כללי, עם חבילה של, של, של פנים, והרב הרגיש שאלו שהכניסו את הפן, יש להם שאלה, הרבי יכול תוך דקה, תוך חמש דקות, תוך רבע שעה, לקרוא כזה הרימה של מכתבים, כל אחד כותב פרטים, ומה שנוגע לו, ומה... אז הרבי ענה אחר כך בתשובה, שהקדוש ברוך הוא הראה בימינו בעניין של הקומפיוטר, שהוא דומם, שמכניסים מידע, שבב מידע, וזה משנה את כל המידע בכל המערכות בעולם. למה? כיוון שהמחשבים קשורים זה בזה. הכנסת מידע למחשב אחד, במקום מסוים זה משנה את הכל. אז הרב אמר, הרב כתב, אם קומפיוטר שהוא דוימן, שאתה שם שם איזה עוד מידע הכי קטן, זה משנה את כל המציאות כולה, אז במקום שכן וקל וחומר, שמזכירים יהודי אצל נשיא הדור, נשום אקלוליס, אז מה השאלה שבאותו רגע שמזכירים, אז כל הדברים נכנסים ועולים, אז עם אלה צריך לדעת שמה שהיה עד אתמול, היה עד אתמול, אתמול הזכירו את כולם אצל הרבה, ערב חוף מר חשבן, יום הולדת של, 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 של הרבה הרשב, יאסר, תמימים, שמסר את נפשו על תומכת תמימים, מסר את נפשו שנהיה בתומכת תמימים, מסר את נפשו שנהיה נרס לאויר, אז אם אלה אפשר עכשיו, איך אומרים, להתחיל את החשבון בנק מחדש. לא שעד עכשיו לא היה בסדר, אבל אפשר הלאה והלאה. חיים לחיים. הזכירו את כל אחד, גם אותך בפרוטיס, כל אחד הזכירו. גם את נטע הזכירו. איי דדי דדי איי דדי דדי אוי דאי ידי מאי דא איי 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 מא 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 איי ידנה איי איי ידנה איי ידא איי ידא איי איי Yeah, yeah.
איזה סדר זה ניסוע לרבא ככה פתאום? איזה סדר זה? הרבא לבבל דורשים סדר, פתאום זה ניסוע. אם איש על השואל כזה שאלה, אני לא יודע אם צריך לשאול, אבל אם איש על השואל במחשובר, הדברים הכי טובים שבאים באופן של הפתעה. ודאי צריך שיהיה סדר מסודר, צריך שיהיה... לפעמים יש שם דברים מן השמיים, דברים שמן השמיים. אז הפעם זה היה מן השמיים. תמיד זה מן השמיים. ועכשיו זה היה מן השמיים בגולות. סדר העניונים זה לא משנה איך זה הגיע מהשמיים. אז הגיע מהשמיים באופן של מן השמיים. שאומרים שמזכירים שבאים מהרבא, זוכים להיות בדל אדמות של הרבא, הרבא כל הזמן אומר אזכיר על הציון. אזכרתיו על הציון, אזכיר על הציון. וכל אחד מבין, תודה. כל אחד מבין שהרבא מזכיר בחדר ומתפלל, זה עניין גדול מאוד. בכל אופן אנחנו רואים שהרבא כל הזמן אומר אזכיר על הציון, אזכרתיו על הציון, אזכיר על הציון. בשנים האחרונות התשובות שהרבא היה עונה אזכיר על הציון היה עוד יותר משנים שלפני זה. הסתכלו באיגרס קודש, לא כל המכתבים הכתוב שאני אזכיר על הציון. יש מכתבים שהרבא כותב מכתב. בשנים האחרונות כמעט, נדמה לי שזה אפילו יותר. אולי ההבדל אם זה בקשת ברכה או דיווח, אבל בכל פנים זה התשובה מהרבא, התשובה הכי ידועה והכי מפורסמת, זה אזכיר על הציון. אז לכאורה, הרבא מתפלל בחדר והרבא נמצא עם החסיד וחושב עליו, מה זה אזכיר על הציון? אבל הרבא בתור חסיד של הרבא הריאץ, אז הרבא כביכול, מה שאני מתפלל בכוחות עצמי כביכול, מה שאני פועל, זה עניין אחד. מה שאני מזכיר אותך לציון של נשיא הדור, זה משהו אחר לגמרי. ככה הרבא מסתכל על העניין. אז יש מה שכביכול העבודה של הרבא, כביכול, יש מה שהרבא אומר, אני מזכיר אותך לציון של הרבא, זה עולם אחר לגמרי. שמזכירים בדל אדמות של הרבא. ופועל אנחנו רואים שהרבא לקח את כל המכתבים, את כל הדוחות ששלחו לו, והרבא לקח את זה על הציון, ושזה הרבא היה נוסע פעמיים בחודש, פעמיים בשבוע, שעות על גבי שעות, לקחת את אותם המכתבים שחסידים כותבים ומדווחים, ולהביא זה לדל אדמות של הרבא הריאץ, לקרוא את זה, להניח את זה, לקרוא את זה, מי יודע בסוד העניין, יש דברים שהרבא שם והניח, יש דברים שיחזרים בחזרה לסכין. בכל פנים, הוא לקח את הכל שם. זאת אומרת שיש, למדנו בתניה, שצדיק אין לו גבול, ואחרי ההסתלקות שלו על אחת כמה וכמה שהוא לא מוגבל בגלוף, אז ממילא הוא נמצא בכל מקום, אבל בכל זאת יש עניינים שקשורים עם המקום הגשמי, איפה שהגוף של הצדיק נמצא. לפי המבואר בתניה באיגרת הקודש סימן חף זין, אז שם לכאורה נראה שאין משמעות למקום גשמי. יוד והחיים שלו זה מונה עירה ואהבה, אז אחרי שהוא הסתלק, אז זה לא נמצא בכל כלי, אז מילא בכל מקום שמתקשרים לצדיק, אז הצדיק מפרנס אותך באמונה של השם, באירה של השם, באהבה של השם, מה צריכים מזה עניין של כלי מסוים? זה הרי כל איגרת הקודש שלמדנו בשיעור התניה לשבועות האחרונים. שלמה הוא נמצא יתר מבחיו, היא גם בעולם התן, אך בעולם הסליוני. בעולם הזה מדוע? אומר אל תרבה, שמכיוון שהוא היה בעולם הזה, הכל היה בכלי. אבל עכשיו זה בלי כלי. אז בכל מקום, ואפור, באיגרת הקודש, אין שום ציון לעניין של מקום מנוחת הצדיק. לא באיגרת הקודש חוף זין, לא בביור, ולא באיגרת הקודש חף חת. שם מדובר שהנשמה שלו יכולה לפעול בכל מקום בלי הגבלה. אבל עם כל זה, בכל זאת אנחנו רואים שהרבא דייק ונסע ועמד שעות על גבי שעות בלי אוכל, לקחת את המכתבים שכל החסידים כתבו ולהביא את זה לנשיא הדור. במקום הגשמי שהגוף הקדוש נמצא, כי המקום הגשמי זה דרך שבאמצעותו אפשר לפעול את העניינים ביתר שאת.
שלכן העניין הזה שבחור, אברך, חסיד, נוסע לרבת, או כותב לרבת, ושולח את זה לציון, זה דבר נפלא. שאתה יודע, את הפתק שאתה כותב, וזה שמים את דל אדמות של הרבת. אז מילא כותבים באופן אחר, חושבים באופן אחר, מתייחסים לזה באופן אחר. רואים את הרצינות ואת הפשטות של הרבה, הזכרתי אותך על הציון, אז מה אתה... הזכרתי אותך, כבר מטפלים בזה, כבר... הנשיא הדור יודע מזה כבר, כבר כתבתי את זה. הזכרתי אותך על הציון. יש סיפור שמספרים, סיפור עממי, אבל הסיפור הזה אולי ככה קשור טיפה לעניין. מספרים שזה יהודי היה איזה חוטב עצים, היה כל יום מרוויח ממש גרושים, כמה שהוא הרוויח לפרנסתו. יום אחד הוא הגיע לבית עם איזה שק, ואשתו רואה שהשק גדול יותר ולא לא מהדרך הרגיל. שאלת אותו, ינקל, מה קרה? אז הוא עושה לה ואז הוא פותח את השק, ובשק היא רואה אבנים טובות, מרגליות, היא רואה, שואלת אותו, ינקל, מאיפה יש את זה? אז הוא אומר, היום שחפרתי באחד העצים ביער, חטבתי את אחד העצים, אז מצאתי שם איזה אוצר. אז לקחתי, עזבתי את החטיבת העצים, ואספתי, אשתו כל כך שמחה ומאושרת, ומתחילה לרקוד ולשמוח. והוא, בכלים, הוא לא יוצא מהכלים. אז שואלת אותו, ינקל, מה קרה? אני לא מבין, אנחנו עכשיו הרי לא צריכים לעבוד ביער, ולא, למה אתה לא שמח בשמחתי יחד איתי ביחד? אז הוא ענה לה, אשתי, אם הייתי יודעת כמה אישרתי שם, אבל לא הצלחתי לקחת בתוך השק, לא היית שמחה. היה שם אוצרות כאלו, שהוא לא יכל לסחוב, כמה אפשר לסחוב? היה שם אוצר, הוא סחב הרבה. אז הוא לא יכל לסמוח, כי הוא עזב את זה, והוא הרגיש פספוס. לגבי מה הדבור הם אמורים בנים של בענייננו? אנחנו לא יודעים מה זה רבה. אנחנו לא מבינים מה זה התקשרות הנשמה דאצילות. הרבה, היום חוף מר חשבון, זה הכל עניין אחד, הרבים. זה הרי נשמות מעולם האצילות. העריכו כערך בין האצילות לביאה, זה בין ארוך. אדמור הזקן כותב באחד המאמרים, שללכת אחרי צדיק נשמה דאצילות, זה כמו שבהמה הולכת אחרי בן אדם. או כמו שעיוור הולך אחרי מי שרואה. אתה יכול להסביר, תסביר לאדם עיוור, מה זה ללכת אחרי מי שרואה. מה שתסביר לו, לא יודע מה הכוונה. כי כמה שתסביר לו, הוא מעולם לא חווה עיוור מלידה. הוא מעולם לא חווה מה זה לראות. נשמה מעולם האצילות, מה שהיא רואה, מה שהיא משיגה, איפה שהיא נמצאת, כמה שנלמד חסידס, כמה שנתפלל, זה עולם אחר. באימה, שתהיה ברמה הגבוהה ביותר. אני לא יכולה להבין מה זה בן אדם. זה אלתר רב כותב במאמרי אדמור הזקן, שללכת אחרי רב, להתחבר לרב, להתקשר. מה זה קשור לענייננו? אם אומרים למישהו, אני אזכיר אותך אצל הרב, כתבת לרב. אז הוא לוקח את זה ככה בתור משהו כזה, איך אומרים, איזה, הוא שם איזה פתק, הוא דחף איזה קוויטל בקויסל, הקוטל זה מקום קדוש ביותר, אין שום ספק שמה שכותבים זה עניין אלוקי וקדוש, אבל זה נראה לו שזה משהו כזה, חס ושלום, אני לא רוצה להגיד מילים, אם לא יועיל לא יזיק, זה טוב, זה טוב, אני יודע, זה טוב, זה טוב, זה לא יכול להזיק, זה בסדר. אבל לא מתבוננים מה המשמעות של האוצר הזה, לא מתבוננים מה הכוונה שאברך, חסיד, תומים, כותב לרבה, לכתב שיד שלו נמצא אצל הרבה, ובחור היה בתשרי אצל הרבה, ואפשר להיות אצל הרבה כל הזמן, אבל בכל אופן הייתי בגשמיות, וכתבתי לרבה בגשמיות, והמכתב שכתבתי, שמתי אותו בציון, וזה אתה יכול וצריך לכתוב הרי שאתה נמצא בישיבה גם, צריך אחת לחודש מינימום, פעם בחודש צריך לכתוב, מה שקורה, לכתוב מה שקורה, לכתוב מה שקורה, טוב מה שקורה, מה, איך אני לומד, איך אני מתפלל, איך אני עובד את השם, איך, עם מי החברותה שלי, איזה שיחות למדתי, כמה התקדמתי בגמרא, כמה אני מצליח להתפלל ברצינות, צריך לכתוב, לכתוב את הכל, לכתוב, צריך לכתוב ולייחד יום
שביום הזה אתה כותב, ביום הזה אתה מכין את עצמך לכתיבה. אחרי שאתה כותב, אתה יודע שאתה נמצא בדלת עמוק של הרבה, אז אתה צריך להבין שמישהו אחר חושב עליך. זה לא, שלא מוציא אותך ידי חובה, זה לא שעכשיו, אתה אומר לי, תשמע, כתבתי לרבה, אז עכשיו אני יכול ללכת לישון חס ושלום. לא זה הכוונה. כלומר, כתבת לרבה, אז עברת לשלב כזה, שהדברים עכשיו נמצאים בעולם הרבה יותר גבוה, ולחושבים על זה באופן הרבה יותר גבוה, נותנים לך כוחות ממקום יותר גבוה. אם אתה לא תתייחס לזה בצינות, ולא תתבונן בזה, לא תיקח את זה לתשומת לבך, אז אתה יכול, איך אומרים, יכול להישאר עם זה מאחורה גם, למרות שכתבת לרבה. כמובן, הרי צריכים לזכור את ההכרזה שהרבה אמר ביוד שבט טוב שמיוד א', שהרבה אמר מיד אחרי המיימר, שזה פעם אחת ויחידה שהרבה אמר, הרצח חי נידן, תקשיבו יהודים, שההבדל בין חב"ד לפוילין, שצדיק במונו סייחיה, לא מחיים, כל אחד שמחיים אותו, הוא צריך לחיות לבד. יש דרישה אישית שכל אחד יעשה בכוחות עצמו. אבל שמזכירים אצל הרבה, וכותבים אצל הרבה, וקשורים, אז מה שאתה עושה אחר כך בכוחות עצמך, זה בעין ארוך, אתה יכול לפעול בעין ארוך. לא שאתה יכול לעשות, לא שאתה יכול לצאת ידי חובה, מה פתאום? אתה לא יכול לצאת ידי חובה. אבל אתה יכול שמה שאתה עושה, יהיה באופן הרבה יותר נפלא. חיים לחיים, שניקח את העניינים האלו ברצינות, שלא ניקח את זה בתור דבר מובן מאליו, שלא ניקח את זה בתור דבר מוגבל. שנבין שמדובר פה על דבר שהוא בעין ארוך, ואם אנחנו נתחבר לזה באופן אמיתי, באופן אמיתי ופנימי, באופן אמיתי ופנימי זה לא משהו לצאת ידי חובה, אלא ברצינות, אז אפשר להגיע לאוצר בעצמו, לא רק למה שלוקחים, מה שמצליחים לקחת. יש דברים שהם הרבה יותר ממה שנראה לנו, ואפשר להגיע לזה. אפשר וצריך. חיים לחיים.
במאמרי חסידות שלומדים השבוע, המאמרים של הרבה, פרשת שבוע, מאמרים של הרבה רש"ב, מדובר באריכות על העניין של הסיפור של אליעזר. הרבה בשיחה בתוף שינון בייס מדבר באריכות על המשמעות של השליחות של אליעזר. כמה מאמרי חסידות מתחילים במילים עומר הבאחה, יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתם של בנים. שהרי פרשה של אליעזר כפולה בתורה, וכמה גופי תורה לא ניתנו אלא ברמיזה. אז יש בחסידות על זה אריכות גדולה, מה הסיבה לכך? שהפרשה של אליעזר באמת כזה אריכות גדולה וסיפור, כל מיני ביורים יש בזה. אחד מהביורים שיש בזה, וכדאי למי שיהיה הזדמנות לראות את זה השבוע, עכשיו זה הרי 40 שנה לטוף של המתחס. בחורף למתחת, השיחות בראשיס, נויח, לך לכו, חי סורו, חנוכה, סורו בטבס, הרבי הגיע. אז גם מוצא שבס חי סורו למתחס, הרבי הגיע. כל הפוברינגן עם המיימור. זה נמצא בחלק חוף, בהוספות של חלק חוף. יש את זה גם מתורגם לעברית, יש למעלה באויצר, ספר שנקרא מאמורים ושיחס חורף למתחס, בעברית. שזה 10 ספרים, ספרים חומים דקים שיצאו בשעתו. יש שם דברים נפלאים ועמוקים בכל החורף, בכל חורף למתחס. הרבי דיבר שם עומק חדש בעניין של יופי שיחוסון. אבל אחד הביורים שהרבי מביא שם מהסמך צדק, ששיחה זה תפילה. ויופס שיחוסם של עבדי אובס מתורוסם של בונים. כדי שהתורה תהיה כמו שצריך, אז צריך קודם לדאוג שהתפילה שנקראת בשם שיחה, תהיה יופי. התורה מעריכה יופס שיחוסם, כוונה לומר שהתפילה שהיא שיחה והיצא יצרו נשוע, זה יש בזה יופי אפילו מעל העניין של התורה. זה ביור אחד. ביור אחד. מדברים על חוף מר חשבון, יום ההולדת של תמחת מימים, של הרב רש"ב מייסד, שהדרישה שלו הייתה שהתלמידים ילמדו ניגלה וחסידס תרות מימה, שהתפללו ברצינות. והרב בשיחה של אחר של פסח, שמדבר על השליחות של התמימים, בתוף של המדבור, שישקיעו בלימוד הניגלה ולימוד החסידס, ואויד ואיקר באבוידס התפילה, שישקיעו בזה, כל אחד לפעמים שיעור הדילי. הרי ברשב יש קונטוס, קונטוס התפילה. קונטוס האבוידה, קונטוס התפילה, קונטוס הצחיים, קונטוס ומיין. קונטוס הצחיים הרי בחילק. הבאתי את מה שקיבלתי מהרבה. זה הרבה נתן לי קונטוס הצחיים, דיברנו על זה בשיעורים. בחוף מרחש ונון א', זה קיבלתי מהרבה בחוף מרחש ונטוף שנון בייס. וזה קיבלתי בפני 30 שנה בחוף מרחש וממחס. הרבה נתן את זה לכל אחד. היה חלוקה היחידה שהייתה פעם ראשונה שהרבה חילק מיימר, בהיסטוריה, שהרבה חילק מיימר פעם ראשונה היה ממחס. הרבה חזר מאויל כמו השנה, יום חמישי. הרב אמר לליב גורנר שיש לו בחדר ארגז עם אכול צום. הרב חילק את החילק, והרב הוציא פתק שיכינו למחרת את המים האכול צום, שיכתבו עליו יצוא מיוחדת, מעבר לדף שיהיה כתוב שנס אקל, שנס אקל, ומעבר לדף שיהיה כתוב יצוא מיוחדת, מאו שונו ועשרים שונו ושבע שונים, להולדת הרבי הרש"ב. זה הרבי הכתיב, שזה הכתיבו, היה 127 שנה
תלו להם את הרב הרשע, וזה לא יוכל לסורף. בוא, אז למחרת, כבר הגיעו ממונטריאול, לקבל את המים. היום 5:00 בלילה, פעם ראשונה שהרב מחלק מים מרסינס, פעם ראשונה בהיסטוריה, הרב חילק לשלוחים, ליקוט, ספר, אבל לכלל החסידים, שהרב יחלק מיימר, היה פעם ראשונה. היה יום שישי, היה יום קר מאוד, הרב הגיע 10:10 ו-10:10, היה תור כבר כמה רחובות. הרב חילק, אני חושב, עד 12:45, או משהו כזה. הרב באמצע שאל ילדים, אם כבר אתה אחרי גיל 12, בנות עם אחרי גיל 11. אחר כך הרב כבר נתן גם לתינוקות. וזה היה חלוקה שהרב חילק. והרב שהוא נתן לי וככה לרובם, אני חושב, ככה היה הרב אמר, הצלוח את דיקלרן. תלמד את זה בהצלחה. אחר כך למדנו את זה בישיבה במשך כמה חודשים. כיסלב, טייב ושבט, שיעורים, מבחנים, אז זה היה, למדנו את זה בעיון רב, את המיימר הזה, כי הרב המיימר הראשון, מעניין שהחלוקה הראשונה של מאמורים, הרב התחיל אצל הרב הרשב. ביום שקשור עם הרב הרשב. קודם, הרב הרשב זה הרמב״ם של חסידס, והרב כותב שראש השונה כל שנה חל ביום חוף מר חשבון. ראש השונה יום חמישי, השונה שלנו יום חמישי, תמיד. בין בשונה פשוט ובין בשונה מוברס, הוא אומר זה 50 יום אחרי ראש השונה, זה השלם של ראש השונה. מצד שני זה 30 יום לפני טס קיסלב. טס חוף קיסלב, 30 יום לפני זה, זה העניין. אז הרב הרשב מדבר הרבה על לימוד החסידס, בחור שלא עבר על הקונטרסים, קונטרס עצחיים, קונטרס נפלא. אז הרב חילק אותו, ושהוא חילק, הוא אמר, לא יצא מדעס הטועים, שהיום הוא לא שייך. הם בכוונה חילקו את זה, שידעו שזה היום אקטואלי. זה פשוט, יש פה דברים נפלאים מתוקים, מתוקים. להבין למה צריך ללמוד חסידות, ואיך ללמוד ניגלה. עכשיו ראיתי מהרב, איפה ראיתי עכשיו? מישהו שלח לי כתב יד, הרב כותב לי, זה בחור. יש לי איזה פה, אני לא זוכר את הלשון. אני לא רואה איזה. אני זוכר את הלשון הכללי. בנוגע לשאלותיו, סדר הלימוד, יעשה כאירוע הראשי והמשפיע שלו ישמע קירוי, בכלולוס לפי ערך, מבואר בקונטרס עץ החיים, לפי שאדמו"ר רש"ב, ובפרוטים יפנה למשפיע שלו, כנהוג מדורות. רב כותב לו, שאלת ראש שיבה שמכיר אותו, רב כותב, שאלת ראש שיבה, במוקם שלי בחופץ, בואי פונקלול לפי האירועס בקונס יצחיים, ופרוטי ששאלת המשפיע שלו. התשובה, אני לא יודע, קיבלתי איזה מישהו שלח לי את הכתב יד, לא יודע מזה. אז העניין הזה של הקונטרסים של הרב הרשם, זה קונטרסים שהוא כתב לתם חתמים, והרב חילק את זה. לא יעלה על הדעת, שבחור שנמצא בישיבה לא ילמד את זה, את הקונטרס יצחיים. לא ביום אחד, בסדר, תלמד את זה 3 חודשים. תלמד כל יום פרק, תלמד, תחזור. כל פנים, הקונטרסים של הרב הרשב נכתבו לו תם חתמימים. קונטרס האבוידה, פרק ב' בקונטרס האבוידה, שזה נוגע מאוד על שמירת החושים. כל אחד מאיתנו יודע כמה צריכים לעבוד על זה וכמה צריך להתמודד עם זה. הרב רשב כותב פרק שלם, איך היהודי צריך לשמור על החושים שלו. יש איזה היום כבר, הוציאו איזה בחסידס מבואר, אז בקריחה הרכה יש איזה מפוענח. בקונטרס התפילה יש שם פרק שלם על תפילה, איך להתפלל, 5 הכנות לתפילה. כל מיני, זה דברים יסודיים. לפעמים אתה נמצא במסגרת, ואתה לא יודע מה המסגרת דורשת, מרוב שאתה נמצא בתוך המסגרת, אתה לא יודע מה המסגרת דורשת. אבל יש פה איזו דרישה פנימית ואמיתית, שהדרישה הזאת היא דרישה שהיא אפשרית, לפום שיעור הדילי, לפום שיעור הדילי. אז אני חוזר למות אישה בסלמת חס. שהרבי שם מדבר כמה הסברים, ואחד ההסברים הרבי מיופי שיחוסון, זה עניין של תפילה. תפילה. שמתי שהתפילה היא יפה, אז ממילא זה מתאירוסון של בונים, זה יפה מתאירוסון של בונים. יש אחר כך עוד ביר ששיחוסון הולך על ביר ורואי לו. שיחה, סורו מאמורס, ותירוסון זה תירה.
אז בירו אילום, דירו בתחתונים, זה מגיע יותר עמוק מאשר יותר. שיחה זה עשור המאמורס, וטירוסון זה עשור המאמורס. זה ביור שני. אבל הביור הראשון, הוא מביא ביור ראשון מהצמח צדק ופשטות, שיחה שלנו הולך על תפילה. כמו שנמצאים בחוף מר חשבון, אנחנו בתור תמימים, היום יום של מחר. וידס התפילה בקיני למידס טייבס, כולם, היום יום של חוף גימלי, ריש סעירי לרחבון נצלן, עדר אבוידה בתפילה. הוא פשוט שאי אפשר להשפיע על הזולס. זה היום יום שהרבא כתב, זה ליקוד שהרבא כתב, כמה פעמים ביום יום כאלו מילים, במיימה של חייסור על המתחס, הרבא אומר, שכל הבירור של התירו ומצווס, שהם צריכים קיבוס וזיחוך, זה הכל על ידי התפילה. על ידי התפילה. במיימה, תזבור, עברו מזוק על המתחס. כי התפילה היא עבודה סיועים, שניים לא יום אלו תומד, וידוע עבור בתיאור פרשוסנו שהקיבוס והזיחוך של כל התירומיץ זה רק על ידי אבידס התפילה שיעבידס היום. מה שאבידס התפילה? מה הכוונה? זה הכוונה מה? שבחור תפלל כל יום 10 שעות, 5 שעות. הכוונה לומר רצינות. רצינות, רצינות. היום מתחיל מעניין של תפילה, זה הרצינות צריכה להתחיל מהתפילה. ברגע שאדם נעמד להתפלל ברצינות, מה פרוש לעמד להתפלל ברצינות? דבר ראשון, להשתדל לא לדבר דבורם בתיילים בין רבע לתשע לתשע ורבע. לא לדבר דבורם בתיילים. בסדר, לומדים חסידס, אז אין מה לדבר. על הבוקר אין יצרור לדבר דבורם בתיילים, בבוקר קמים, בחיות, בחשק, לומדים חסידות. אין, היצרור של דבורם בתיילים מגיע באמצע סדר ניגלה, אז הוא מגיע בלעלעל. בסדר, חסידס הוא מפחד להיכנס כי הוא רואה שלומדים חסידות בחיות. אז, אז, אז הוא לא מגיע, אם הוא מגיע זה צירור, המשוגנר צירור, זה לא, לא הרגיל. צירור הרגיל בסדר סידס לא מגיע. קמת בבוקר, רוצה ללמוד סידס בחיות, בחשק, הוא לא מגיע. החצי שעה הזאת היא בין רבע לתשע לתשע ורבע, הולכים למקווה לפעמים לא מספיקים, זה לא זמן לדיבורים. גם אם צריך ללכת למקווה, ללך למקווה, אחד, שתיים, אין דיבורים במקווה, מקווה זה לא מקום של דיבורים. הלכת, טבלת, חזרת, אני עכשיו באמצע הכנה לתפילה. כן, כשאדם קם בבוקר הוא צריך להיות אני בהכנה לתפילה. זה שעומדים חסידות ושוטים ותואמים משהו, זה הכל צריך חבויד. אבל הכל זה הכנה לתפילה. אין עניינים אחרים. ואז שבחור בתשע וחמישה מצליח להניח תפילין, אמרתי לכמה תלמידים, ולמרות שאני, אולי זה צריך לקחת אחריות על זה, אבל אני אומר את זה, שזה יהיה החטא. אם קרה שבחור לא הלך למקווה לפני חסידס, וזה קורה לפעמים, לא מסתדר, קמת מאוחר, והעיצה היא לא ללכת בשבע ורבע על חשבון הסדר. זה לא העיצה, זה פריק הסויל. תסלחו לי, מי שהולך בסדר חסידס זה פריק הסויל. עם כל ההסברים שהוא יגיד, זה נקרא פריקת אור. איחרת, תהיה לבוא לסדר. אין קונצים. יש סדר, לא הספקת, לך ברבע לתשע, יצפוף יותר, תשלם משהו כנס. בסדר. אז אתה לא מקבל כנס שהגעת מאוחר, הכנס שתצטופף במקווה, לא יהיה לך נעים, לא תספיק להיות ברווח. בסדר, אבל ללכת, אחרי שהתחיל הסדר, ללכת למקווה, זה היפך הכוונה בתכלס, ושאף אחד לא ינסה לדמיין ולהגיד, זה רווח ואפסד, אחר אני אומר שיש פחות חבר'ה וזה, לא הספקת עכשיו, הרבע בוא לסדר, תלך אחר כך. אם קרה כזה מקרה, וזה קורה, אז אני יודעתי אפשר, אפשר, אני אומר שזה אפשרי, אני אגיד למה אני חושב שזה אפשרי, להגיד קורבונס, ב-835 וב-840, להגיד קורבונס עם כובע וחליפה, להגיד קורבונס, כדי שתוכל ברבע לתשע הלכת מיד למקווה, כדי והוא העיקר, שבתשע, או מקסימום בתשע וחמישה, אחרי כל האחרונס, תוכל לשבת עם תפילין, ולקרוא פרק ממלף, ולחשוב 5 דקות, מעניין שלמדת בחסידס היום, או אתמול, או מה שיש לך בראש. אז למרות שאולי בשביל צריך להוריד 5 דקות, ולהגיד קורבונס בסדר, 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 אני יודע שזה לא לכתחילה, אבל הלא לכתחילה הזה, עדיף,
עדיף מאשר שבחור מגיע ב-9:12 מהמקווה, והוא אוחז ברין עם הקבל, ומילא לא שייך שיתפלל עם המניין במתינות, ומי מדבר על לחשוב על פרק ממלף, ומי מדבר על לחשוב ותוסידס, אז אם מילא כל העניין של תפילה נהיה בלבט השודה ורבע. נהיה בלבט השודה ורבע ב-9:15. אז אין, אז כל מה שאומרים, כל החונס וכל העניין, בסוף זה נהיה בלבט השודה ורבע. כל מה שקמים מוקדם, כל מה שנותנים צדוקה והולכים למקווה וכולו וכולו וכולו, זה כדי שהתפילה תהיה יופי סיכוסון. שיהיה יופי סיכוסון, שהתפילה תהיה קצת יותר רצינית. רצינית. קצת יותר פנימית. קצת יותר מושקעת. קצת יותר איכותית. קצת יותר פנימית. קצת יותר לבדיק. זה כל מה ש... אז לכן אנחנו למרות שזריזי מקדים אלה מצווס, והבעל שם טוב כותב שהנץ הוא דבר חשוב, ויש יהודים יראים ושלמים שבנץ עומדים ועומדים 18 וקמים כל יום ב-4 ב-5 ומנדדים שינה מעיניהם וגודלוס חוסום. אנחנו בכל אופן לא אמינה ככה, תקום בשעה סבירה, ב-6:30, ב-7, תכין את עצמך שעה, שעה וחצי, שעתיים, אבל שמגיע לזמן של התפילה, שתהיה תפילה איכותית. אבל גם שיהיה מאוחר וגם שיהיה בלבטש, מה זה בלבטש? בלבטש הפירוש זה, אין הכנה לפני זה, אין דריכות לפני זה. אומרים את המילים, פעם מספיקים את המניין, פעם לא מספיקים את המניין, זה תפילה שכזו תפילה אתה יכול למצוא גם ב-7 בבוקר אצל מנייני פועלים, ומייני אנשים שעוסקים, אתה לא רואה פה איזה תנועה פנימית של תפילה. יופי סיכוסון של עבדי בוטי אובס, מה זה היופי סיכוסון? זה גשמת, דבל אין מר ויתר, בביור של הרבר, שאם יש יופי סיכוסון, במילא כל התירוסון תהיה כמו שצריך. היופי סיכוסון זה הקדום אלמי תירוסון של בונם. העניין הזה הוא עניין מאוד עיקרי, הוא מאוד חשוב. תראו היומים של מחר. היום עם חוף ג' אליה. אתם יודעים שהרבא אמר, חבל שלא מפרסמים את זה, חבל שלא מפרסמים. הרבא אמר, חבל שלא מפרסמים את הפתגמים מנשיא דורנו שנמצאים ביום יום. כך הרבא אמר. אמר, ספר קטן, שליקטו בו פתגמים מהרבא רייץ. חבל אז מפרסם, הוא כוח צריך נשאר. ביום יום כתוב פתגמים קצרים מאוד. לא, אין שמה... טיפה אסקולס. אין, כמעט ואין. אולי אפילו לגמרי. שמה, אתה יודע, 5 שורות. אבל זה 5 שורות שאם ניקח את זה לתשומת ליבנו, זה שווה יותר מ10 שיעורי אסקולה בחסידות. שתשמע מרב יואל, מהמשפיע הזה, מהמשפיע הזה, מהמשפיע הזה. אם תיקח את 5 שורות האלו בתשומת ליבך, אתה תפגוש את הנשמה שלך פי 10 או פי 100 או פי 1000, מ-20 שיעורי חסידות עמוקים שתשמע עם ביורים. אבל בתנאי שאת הפתגם הזה של 5 שורות, תיקח אותו עלי בדנפשי. בלשון החסידות, תשים ללב. בסוף התורה, מוישה רבינו אומר לעם ישראל, שימו לבבכם. שמעתי פעם הרי בפברגן. מוישה רבינו עוד פרברך תפרצי כאור מתיד. הוא דיבר איתם 40 שנה. היום האחרון הוא אמר להם, הכל מה שדיברתי זה טוב. ובדף זה אין שימו לבבכם. אם אין שימו לבבכם, אז אתה עומד עוד מיימר, ועוד מיימר, ועוד מיימר, ועוד מיימר. והשימו לבבכם הזה, זה 5-10 דקות לפני התפילה. כשאתה חושב על איזה וורד שלמדת בחסידס, קח דוגמה, זו דוגמה סתם, אני רוצה להוריד את זה לפועל. לומדים עכשיו את המיימר ויוחא איסורא. כזה גשמה כמיימר. שמחה, מורגוש, ביטול. מילא, המיימר של ויקח השם אלוקים קצת כזה אסקולדיק יותר. אולי ויוחא איסורא יוד בייס. ממש, אז זה גשמה כמיימר. ואם לומדים גם את הממלף, שזה השלומה שלו, נהיה כאילו דברים, ביטול, מורגש, שמחה, צריך להיות העבודה הקבול הסוי. בחור יושב ב-9:05 וחושב 3-4 דקות נקודה מהמיימר. כל אילו מה זה נמצא מתחת הרגליים שלו. מתחת כפות רגליו. כי באותם רגעים שהוא חושב את זה, זה רגעים שהוא רוצה להתחבר למיימר. באותם רגעים שהוא למד את המיימר, זה סיידו חסידס. מה אני עושה? אני לא אמד את חסידס. אני יודע שחסידס זה דבר יקר. באותם רגעים שאתה חושב על זה, אתה רוצה להתייחד עם זה. אתה רוצה להתחבר עם זה.
אני שמעתי מהרבה בפברנגל, אני שמעתי מהרבה בפברנגל, מתי היה פעם אחרונה שחשבת חסידס לפני התפילה? שור שלמו, על כל פונים חוצי שור. תסתכלו, שמיני טוב שנממחס, שלא יגידו שאני, איך אומרים, ממציא לכם יותר שולם או מאלתרה בדברים. דברים ששמעתי מהרבה, אני שמעתי מפה קודשוי. בסדר, אז מישהו יגיד חצי שעה זה המון, בסדר, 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 בסדר. אבל החצי שעה זה המון, למרות שהרב אמר על כל פוני, בסדר. אבל חמש דקות גם זה לא, גם זה לא שייך. תומים, תומים, תומים אתם חתבים, לא מדבר רגע בא לבוס, שצריך להיות בעבודה בשמונה. לא תומים, למה שלא שייך? הרגעים האלו זה רגעים שאתה מתרומם, רגעים שאתה מתרומם. אתה חושב על זה, אתה מתרומם, אתה מדומיין שאתה מתרומם. זה דמיון טוב, זה דמיון טוב, זה דמיון טוב, מותר להיות מדומיין לפעמים. מותר להיות מדומיין, למה דברים טובים לא הולך להיות מדומיין. אתה מדומיין שאתה עכשיו נכנס לאויל. הלוואי והשם יזכה את כל אחד מאיתנו, ואני, אני, הקודם, שנוכל לדמיין את זה כל יום. אתה יודע, זה דמיון טוב זה? דמיון אמיתי. שאדם מדמיין את חוקר, אני עכשיו באתי לרבא, ואני נכנס לאויל, ואני עכשיו קורא את הפן שלי. אם אתה מדמיין את זה, עלי בדנפשי, זה גיוולדיק. זה גיוולדיק, זה מיורדיק, זה מצוין. זה מצוין, זה לא דמיון, זה עניין אמיתי. אם אתה מדמיין את זה, אתה חושב ככה, אתה רוצה את העיניים, אתה חושב את זה ברצינות, אתה תהיה שם. זה יהיה עניין רציני. יש דמיונות שמצווה. יש דמיונות שמצווה לדמיין את זה. אל תראה בכותב ותעני, והיה לי אוכוש, והיה לי אוכוש. ואף שזה נראה לדמיון, זה היה לי אוכוש. ואחור יושב בתשע וחמישה, ויושב חושב חמש דקות, וורד חסידס שהוא למד, אתמול, שלשום. לא, מה, אז אני אתחיל. אני אתפלא מזה רצינות, מזה רצינות. אני אחשוב שיחה שלמדתי אתמול. השיחה שלמדנו אותו, וזה לא נחשוב על זה. המחשבה מראה שאתה רוצה להיות שם. שאתה רוצה להיות שם, שזה נוגע לך, שזה אכפת לך. יופי שיחוסון של עבדי אובס מתירוסון של בונים. מה זה יופי שיחוסון? תפילה שזה יפה, זה יותר טוב מכל התירוסון של בונים. הוא יכול ללמוד הרבה ניגלה, הרבה חסידס. החמש דקות שהוא מעריך באיכוס, ביופי שיחוסון, ואז התפילה יותר פנימית. מי לא עולה בדעתו לדבר דבור מתלי לפני התפילה. חוץ מזה שזה בעיה הלכתית, דבר דבור מתן לפני התפילה. עוד דיברת עם הקדוש ברוך, מה אתה מדבר על דברים? צריך להתרגל בזה, צריך להתרגל בזה, צריך להתרגל בזה, צריך לעבוד על זה, צריך להתרגל בזה. לא צריך זה לא מדרגס. זה עם הורים, תשמע, יש דרישה שכל אחד יחשוב שהחסיד לפני התפילה. כל אחד יתפעל כל שבת עד ארבע. בסדר, אז זה צריך, כל דבר צריך להיות אור לפי ערך הכלי. בסדר. אבל הנקודה הזאת היא שיכול להיות כזה מציאות שבחור, שלא בתשע ועשרה, בתשע וחמישה הוא כבר עם תפילין ואוחז ב... ואז הוא מסתכל קצת פרק ממעלה, ואחר כך הוא חושב איזה וורט, אז זה מגביה אותו יותר מכל היום. זה מגביה אותו יותר מכל היום, אני אומר את זה באחריות שלמה. כל מה שהוא יהיה מתפלפל בניגלה, וכל מה שהוא יתפלפל בחסידס, זה לא יגביע אותו, ולא ירומם אותו, ולא יפגוש את הנשמה שלו, מאותם 5-10 דקות, שהוא יעריך בתפילה, במתינות, כולל הכנה לפני התפילה, כולל שיתחיל את התפילה עם החזן לאט לאט, לא ירוץ בתפילה, ולא יבעל אם החזן ממהר, שהוא לא ימהר, אם חס ושלום קורה כזה מקרה, וזה יכול לקרות, שהוא בפירוש לא... אבל להתחיל עם החזן, כי ככה אל תראה בקוטו, תתחיל עם החזן. כדי להתחיל עם החזן, אתה צריך להיות כבר אחרי קורבונס ואחרי שחשב תחסידס. ואז אתה יכול להתחיל עם החזן, ואז תלך בקצב שלך. זה הפר של יופי שיחוס ושנב דה אובס. וזה הימים של הרבא, וזה הרבא רשב, זה הרבא. את זה, את, זה, את, זה, את, זה, את זה שעים בצד. זה שעים בצד. זה שהרבא דיבר איך למפצועים, אוה. זה שהרבא דיבר איך למפצועים, אוה. אבל זה שבשיחה של אתם חתמים, ביום יום, הרבה כותב, אויד ואיקר, ולא יקדה הסתויים שאומרים שזה לא שייך אלינו עכשיו. זה מילים מהרבה, ולא יקדה הסתויים שאומרים לא שייך אלינו. זה הכל מילים של הרבה. אבל להיות זה דורש יותר עבודה, זה דורש יותר פנימיס, דורש יותר השקעה, אז מתעלמים מזה.
אבל אנחנו תמים, אנחנו חיים לו בזדובי. מותר לנו להיות אמיתיים ואורגנליים. חבר'ה לחיים, יופי סיחוסן של אבדי אובס, יופי סיחוסן. יפה לראות תומים, לא מדבר דבור מתן לפני התפילה. יפה לראות אותו מתפלל ברצינות ביום רגיל. ברצינות, ברצינות, בכל רם, לא בשקט, לא בשקט. לא בשקט, לא בשקט. להוציא את המינגה משום להתפלל בשקט. לא בשקט. עידו לשם, קירו בשמי, דבר מליס, שירו לי, זמרו לי, שירו בכל נפלא יסון. במלמולים, לא במלמולים, תשמע מה שאתה אומר. זה מה שאתה אומר. אתם מכירים את הקלטות שהרב מתפלל. תשמעו, חטוף של חופש, שהרב מתפלל. כל התפילה, בכזה חיות, בכזה חיות, בכל רם, אתה זה הברן. פשוט כל יום, יום יום הרב מתפלל על עמוד, כל התפילה. עושים מה, יותר מוחות שהרב היה חזן, אז הוא אמר קטעים מסוימים. אבל גם שמעו את המילים שהרב אומר, שמעו. חופי, הרב ככה, כל המרץ, בכזה חיות גדולה. ובכלל, אני אומר מה עם רמוז, שאדם לא ילמד מהרב. שלא ילמד מהרב בדברים כאלו. מי שאומר ככה, אני לא רוצה להוציא מהפה מילים מגונות. מי שלומד מהרב בדברים כאלו, הוא אומר, אבל הרב ככה, אתם יודעים שרשבי לא התפלל בכלל? לא התפלל בכלל, לא יריך בתפילה, לא התפלל אפילו בתפילה קצרה. אז מה, אתה נגיד, אני מקושר לרשבי, אני לא מתפלל. כתוב בחסידות שרשבי לא היה צריך את התפילה. כי הוא כל הזמן עמד במקום, בסוף הסולם, אחרי כל התפילות של עם ישראל. הוא עמד שם כל הזמן. מתפללים מי שנמצא על הארץ. תשמע, אבל הרבי התפלל יותר מהרבי יותר, זה מה אתה מדמיין? מה הקשר? מי שאומר את זה, זה ממש, שאנחנו אומרים, כזה לשקר בשמו דמר כקדיש, כזה ביזיון לאומר. הוא לא מתבייש לתרץ את הנפש הבמי שלו, להגיד, אבל הרבי התפלל מהר הרבי. זה מה אתה משווה לי את הרבי? מה אתה משווה את הרבי? מה זה קשור לך הרבי? מה זה קשור לרבי? איך אתה לא מפחד לתרץ את הנפש הבמי שלך בקדיש הקודושים? להשוות. מה שאנחנו נתפלל כל השנה וכל המאה עשרים שנה, לא נגיע פעם אחת לקוצה של יהוד אפשרי בנמצא. אז מה אתה משווה בכלל? אתה משווה שזה רמקה, זה עשית נשמה במקום אחר. נמצאת כל ה-24 שעות במקום אחר לגמרי. נמצאת כל הזמן בקוידש פנימו. מה זה? זה התפילה שלו, זה סוג אחר, משהו אחר. אל תשווה בכלל. אל תלמד מזה. מה אתה יכול ללמוד מזה? הרב אמר לרובן דונין, שהוא אמר לרב, אבל הרב גם לא הולך לישון, הרב גם זה. מה, אתה יכול ללמוד? מה הקשר בכלל? מה הדמיון? מה הדמיון? זה פעמים כזה, זה מעצבן שאומרים, אבל הרב כך, מה אתה משווה את רצה לרב לדברים האלו? מה שייך פה עסקה שלך זה בדבר הזה? מה, אתה לא אוכל כמו הרב? אתה לא ישן כמו הרב? מה, אתה נשום מקלוליס כמו הרב? מה אתה מתקשר? מה זה קשור איתך? מה שייך עסקה שלך זה בדבר שבכלל לא בערך זה בעולם אחר לגמרי. בעולם אחר לגמרי. הרב לא הלך למקווה כל יום. אז מה זה קשור? אז מה? וכהן או רבי, זה לא דוגמאות. לא להביא בכלל דוגמאות מהמקום הזה. אבל הרב דורש בשיחות, התפלל בעריכס. אומר, אתה צריך להתפלל בעריכות, ולא יקדה סתויים. בעריכות, עריכות הכוונה היא אופן איכותי. אומרים, אומן, תגיד אומן בכל רם. אומן, תתפלל ברצינות, תסתכל בתוך הסידור. אמרתי פעם לבחור, הלוואי ונהיה מקושרים לרבא, איך שהרבא לא הוציא את העיניים מהסידור בתפילה אף פעם. פעלתי עם הרבא שנים, יום, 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 יום. אף פעם הרבא לא הוציא את העיניים. יש איזה מקושר שמחכה את הרבא וזה? ראיתם? עוד לא מצאתי הרבה. שמי וכן שני כסובים עד הפסוק האחרון בטילים, לא מוציא את העיניים מהסידור. חוץ מלהסתכל על החזן לקיינו ולקיינו וסיינו, לא מוציא תנאי מהסידור. והיא מה? ב-770 היה לפעמים כאילו רעשים, כאילו מהפכות, כאילו בלגנים, שצעקו הצולב ואנשים נפלו וכיסאות נפלו ושוכנות התהפכו. והרי בדרך הטבע הוא שמע את זה 100%, זאת אומרת דרך הטבע. כאילו רעשים וכאילו בלגנים, שום דבר. פתח את הסידור, בשנייה שהוא פתח את הסידור, לא הוציא את העיניים מהסידור. שנייה אחת, חצי שנייה לא. לא בחזור עושה שעת, לא בפסוקת לזמרי, שום דבר. הסידור פתוח גמרנו. הוא אימצנו סין סוף, אין מה להסתכל למקום אחר, זה מה שיש. הוא לבד היו ואין זו לא עושה. אז כל אחד צריך להיות אמיתי עם עצמו בנקודה הזאת של יופי שיחוסן.
יופי שיחוס. הנקודה הזאת היא מאוד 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 חשובה לתמימים. מי ידבר זה לבלבטים? אני לא יכול לדבר זה לבלבטים. מי אפשר להשקיע שהתפילה תהיה רציני, צריך לדבר זה עם בחורים. בלבטים בשבת אפשר קצת לדבר על זה. אבל תמימים זה, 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 הם אחראים על זה, הם אחראים על זה. מי אחראי שהתפילה תהיה הגשמקר דוונן, הארסט דוונן? זה החיים הבחורים, הבחורים, וכל אחד, כל אחד, כל אחד. זה חויבס גבר, זה חויבס גבר. חיים לחיים. יופי סיחוסון, יופי סיחוסון. מי תרוסון של בונים. זה כל מה שלומדים, זה אחרי שמתפללים קצת. לא מדבר פה על מדרגס, שלא יגידו דיברתי על מדרגס. מדבר על דברים שכל אחד יכול לעשות, לפעמים שיעור הדילי. אין אף אחד שיכול להגיד שהוא לא יכול להיות בתשע וחמישה עם אימא תפילין פה. ושהוא לא יכול לחשוב חמש דקות איזה משהו שהוא למד. הוא לא יכול להתבונן בפרק מ' א'. הוא לא יכול להתפלל בכל רם. זה דברים שזה, איך אומרים, זה שפה משותפת. כולנו באותו גובה, כולנו עומדים באותו גובה רוחני. זה דבר שאפשר לבקש ולדרוש מכולם. חיים לחיים. יא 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 יא
ביום השבת, שיום השבת אלתר רבי כותב בתניה, שצריך להיות כולה להשם, תפילה, ובקונטרס עץ חיים שהרבי חילק, אז הרבי הרש"ב כותב, בסוף הקונטרס, לדבר איך צריך להיראות שבס, באות האחרונה בקונטרס עץ חיים, והנה נלאו ירסכם שתלמדו את קונטרס הצילה שיוצא מכבר. אלוהים את שלום ונסלסויס. מי שלא יכול להתפלל כמו שכתוב שם, או קפולים יחב עם פירוש המילס, כמבור שום בקונטרס, גם יש שום בקונטרס כמו עצס, איך להגיע להווי דאמיתס בתפילה. ויכוי קובוע ללמד קונטרס התפילה, פעם בבייס או בגימל חדושים. וטוב שתלמדו איש שכולם בזמן אחד, וידברו זה עם זה ויחזקו זה עם זה. זה ככה מסתיים קונטרס עץ חיים, שפעם בשלושה חודשים לחזור על קונטרס התפילה. הלוואי שעל הסעיף שם, יש שם סעיף יוד, נדמה לי תס או יוד, שחמישה אומר חמישה אחונס לתפילה, שעל זה נחזור פעם בחודש חודשיים. כשמדבר פה על יום השבס, כמו שיום השבת צריך להיות כולו להשם, בתפילה, לימוד חסידות ותפילה, יום השבס קודש יהיה כולו על עסק דח. בדרך כלל צריכים לשמור מועד הזמן ביום השבס קודש, לעסוק בו בתורה ולא לפנות לדברי הווי חס ושלום. גם בימות החול צריכים להיזהר בזה. וביותר בשבת קודש קדוש היום לאדוננו, וניתן לישראל לסבוע ולהתענג מטובו. והטיול ביום השבת קודש הוא בלתי מרוצה כלל וכלל. ולא מצאנו שהותר ביום הזה רק לישן יותר מעט מכל יום. וכן להנגו באכילה ושתייה, אבל בתנאי שיהיה לכבוד שבת. ראינו שירגיש שזה לכבוד שבת, נעימת שבת עליו. כידוע דה שבת עליאס התפילס, או עליאס הילומס, והכל על די התפילה. גם בחוברת, במכתב של הרב הרייץ, שיש בסוף הקונטרס, מדבר על תפילה בשבת, אז גם מדבר על שבת, למות חסדות ביתר שאת וכו'. השבת זה עוד יותר קשור עם תפילה. לא בגלל שבשבת מתחילים את התפילה יותר מאוחר, מ-10, 10:30, אז הכוונה שיש זמן פנאי שלכם, אפשר יותר ככה, איך אומרים, לא להיות בלחץ. להיות ובשבת רוצים שהתפילה תהיה יותר רצינית ויותר פנימית, אז יש זמן יותר, לומדים חסידות יותר. אבל לא הכוונה בזה חס ושלום, שעד הבחור אומר בן כה, הרי עד 10:30 לא מתחילים, אז אני יכול להגיע קצת מאוחר, ויכול קצת להסתובב. נותנים את זה כי צריכים יותר להתכונן לתפילה בשבת, יותר בעריכות. דבר שני, שאני מאיר את זה במיימר המוסגר. כל אחד שיתבונן בזה וישאל את המשפיע שלו איך צריך להתנהג בפועל ממש. לפעמים קורה כזה מצב שבחור בזמן שמתפללים הוא ממשיך ללמוד חסידות. הדבר ראשון צריך לשאול אם ככה סדר הוא צריך להיות. כל אחד צריך על זה לדבר עם המשפיע שלו שייתן לו אישור אם ככה צריך להיות הסדר. אני אסביר מה הכוונה צריך לקבל על זה אישור. כלומר, האם השעתיים וחצי שלמדת עד עכשיו לא היה מספיק, ואתה צריך יותר. כי אם קמת מאוחר זה לא תשובה. התחלתי ללמוד בשעה 8, ועכשיו 10:30. האם אני צריך ללמוד יותר משעתיים וחצי חסידס? ואם כן, עד מתי? ואם כן, והוא העיקר, האם יכול להיות שאחר כך, חצי שעה אחרי התפילה, אני כבר סיימתי את התפילה גם? שאז מתעורר, האם ההיתרים שקיבלת מעצמך או מהמשפיע היו נכונים, ותעדכן את המשפיע שזה מה שקורה. יכול שהמשפיע אמר לך, כן, אתה יכול להמשיך ללמוד חסידס עד, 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 עד ברכס קרישמה, עד 11:30. אתה רציני? אתה אומר לך, כן, אתה יכול ללמוד חסידס 3.5 שעות. יפה. יכול ללמוד 3.5? כך הוא אומר לך, שמ-8 עד 11.5 יכול ללמוד חסידס. נפלא, בסדר. תספר לו אחר כך בפועל ממש איך היה אחר כך התפילה. אז זה לא יכול להיות שבשעת התפילה הוא למד. חזור עושה שעת צריכים להקשיב. קריאת התורה צריכים להקשיב. ללמוד בחזור עושה שעת
או ללמוד או להתפעל בקריאה סתרה, זה איפך הכוונה ואיפך השולחון אורך. ועל זה לא צריכים לשאול את הרב. זה צריך להיות בשקט. לסגור את הספר סידס ולהקשיב לקדיש, זה עושה שעץ. ואחר כך, ועוד ועיקר, התחלת את התפילה, מתי שהתחלת, תבדוק כמה זמן לקחת תפילה, והאם עצור שבי בנזק המלך. זאת אומרת, האם זה שמתי שכולם התפללו למדת, זה היה כל כך פנימי, שהערכת בתפילה אחר כך, יכול להיות שהתפללת אחר כך בדיוק כמו המניין. בדיוק, אולי פחות אפילו. אולי פחות אפילו, אני לא יודע. ופה צריכים להיות איש אמת. זה לא פה איזה דבר שאתה יכול לעשות משחקים. צריך להיות איש אמיתי עם עצמך. ולספר את הכל המשפיע שלך, כדי שייתן לך אישור או לא, אם זה מותר או לא. אתם יודעים, יש מהרבה מכתב שמישהו כתב לרבה, שמתחיל את התפילה בשבת בשעה 12 וחצי אחד, רבה כתב לו מוויל. מוויל, מוויל. כתב יד, מודפס. על כל פונים יתחיל התפילה באופן כזה, שיהיה כבר בחצוי זה בורך שומר. ושלא, שיתחיל עם הציבור, יתחיל עם הציבור את התפילה, ועל כל פונים שיגיע בחצי זבור. זה הרבה כתב לבחור בתמחתנים רציני. אדם צריך לשאול את עצמו, לפעמים אדם מתרגלים לכל מיני דברים, ורואים שאחרים עושים, ונהיה מיניק חבד. מיניק חבד שלא מתפלל עם הציבור בשבת. מיניק חבד שמתפלים אחרי התפילה בהר. אני לא יודע, לא יודע מה בדיוק המנהגים. זה מנהגים חדשים שלא יודע מאיפה המקור שלהם. צריך להיות איש אמת. אולי תשאל את המשפיע, אני פשוט מדבר פתוח, לא מתכוון לאף אחד חס ושלום, אני מדבר פתוח על העניין, נותן חומר למחשבה. אולי תשאל את המשפיע, אולי בשבת של החורף אני צריך ללמוד סוסידס, להתחיל בשעה 7 ללמוד סוסידס? זה לא עולה בדעתו לשאול כזה שאלה אפילו. אולי בשבע? אולי, הרי זה שעה בסחורפית, אולי בשעה וחצי? זה אין כזו שאלה. כל השאלה אם יכול להתפעל לחשבון התפילה, ואם יכול להתפלל מהר אחרי התפילה, אולי יש לי שאלה אחרת, אולי אני צריך להיות בשבת, שעה וחצי נצלות בזר, אז כמו שאני שעה וחצי. שבת חורף, בשעה 7:30 עושים קידש, אתה יכול ללכת לישון בשעה 11, אחרי אחית הסברה, מה אתה יכול? אתה יכול לקום בשעה 7, קום בשעה 7, שעה וחצי תתחיל תחסיד לסלימות, תלמד בשעה וחצי, עד 10:30, ואז תתחיל להתפלל. לא, אני מתחיל בערך ב-8:30, כי אני רק ב-8 הולך למקווה, ואז המזוינס, ואז קפה, ועד שאני מוצא את הספר, מה אני רוצה ללמוד, לוקח גם זמן. כי לא החלטתי לפני זה מה אני לומד, צריך להחליט ביום שישי, מה לומדים למחרת, לא בשישי, בשבת לחפש. אין מפעל שעובד מרגע לרגע. יש תוכניות, כל דבר יש תוכניות. מה ללמוד בשבת בבוקר, אתה צריך לדעת הכי מאוחר בליל שבת, הכי מאוחר. אתה לא מתחיל לחפש ספרים מ-8:20 אחרי האוגה והקפה, שתית בעריכס, עוד 10 דקות אתה בודק איזה מיימר ללמוד. ואז ב-8:45 הוא מתחיל לשבת ללמוד מיימר. ואז 10:30 הוא מגיע, לא הספקתי, התחלתי רק קטע מיימר. למה אתה הולך לקום? לך ישר. תשאל מה אתה צריך ללמוד, קום ב-7, 7:30 כבר תהיה. למי מי אמר שצריך להיות תקום ולעשות את הכל לקום? אני סתם אומר את זה בתור סתם נקודות, שיש סדר, צריך להיות איזה סדר מסוים, לא צריך לעשות את הדברים עקום. למה לא נעשה את הדברים בצורה, איך אומרים, פנימית, אמיתית ונכונה? אני חושב שזה לא מופרך, אני אומר את זה באמת, לא מופרך, שבשבתות של החורף יהיו מספר בחורים שיראו אותם ב-7:30 כבר בזל אחרי המקווה. זה לא מופרך. אם עושים קידוש ב-7:30, וסעודת שבת מסתיימת ב-9, ואחר כך הוא מתחיל את הסברה, מה אני חושב ב-11:30? 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7:30, 8 שעות. בסדר, בסדר. שעון 8 שעות, יקום קצת יותר מוקדם בשבת. שבת בקיץ, לפעמים זה, עד שעושים זה מאוחר מאוד. אבל יש שם ש-1, בסדר. אחר שבתות החורף. למה זה מופרך? אני לא אומר שחייבים, ולא אומר שצריך. אני אומר, למה אין מחשוב אזורס על זה? על זה אני שואל. למה אין שאלות למשפיעים על זה? כל השאלות, האם מותר לי להתפלל בלי מניין, והאם מותר לי להתפלל אחרי חצוי, כי אני מקרה מיוחד, והאם מותר, למה אין שאלות, אולי מותר לי לקום יותר מוקדם? שאלות כאלה לא עולים במחשבה. אני סתם שואל. אדם צריך להיות רציני עם עצמו. אתה רציני? אתה אומר, אתה רוצה קצת יותר רצינות? קום חצי שעה, לא, אל תקום לי ב-6.
לא רושב, לא רושב, לא מבקש את זה. חצי שעה, אתה יכול לקום יותר מוקדם. מקום ראשון לשעה וחצי כבר להיות בזל, ללמוד, תתחיל ללמוד בחיות. למה, מה זה כזה מופרח? אני לא נותן, מה אמר המוסגר? אנחנו נמצאים שלושה שימויים לפני תסקיסלר. אני שואל, אם בחור כותב לרבא, קיבלתי על עצמי שבשבתות, חייסורה, תולדס, וייצב, וישלח, ויישב, שזה עד אחרי תסקיסלר, קיבלתי על עצמי שעה וחצי בשבס להתחיל ללמוד לפני התפילה. חצי שעה הקדמתי. נכון לי תסקיסלר. אתם חושבים איזה נחס רוח זה לרבא? שבחור ממהו, חצי שעה בשבת, קיבל על עצמו לקום, חצי שעה יותר מוקדם, שבת, רק עכשיו, עד אחרי ליטוס קיסלר, רק, לא, אחרי זה אני מפסיק רגיל. עכשיו בשבתות האלו שזה עכשיו כבר 30 יום, ליטוס קיסלר חמישי שישי שבת, החמישה שבתות הללו אני עושה את זה, חושב וחצי עם זה. מה זה? זה נפלא ביותר, אם מחפשים איזה הכנה, מחפשים איזה משהו פנימי לעשות, זה משהו הכי פנימי שיכול להיות. אני קצת מוותר על השעת שינה שלי טיפה בשבת, טיפה ויפצה לך לישון מוקדם. לך לישון מוקדם, אל תהיה, לא צריך סתם למרוח את הזמן, לישון מוקדם לשמת. ואחר כך תשאר, אם זה סתם, זה דברים, נקודות למחשבה, שמדברים חוף מרחשבון, פנימי, סתומכי תמימים. לפעמים צריך לעשות איזה סדר מסודר בראש, לדעת אם אנחנו עובדים בנקודה הנכונה. יופי שיחוסן, יופי שיחוסן, יופי שיחוסן, תירוס של בונם. להיות בגדר יופי שיחוסן. יופי שיחוסן, שהתפילה יהיה יופי בתפילה. שיהיה, יראו בחור, מתפלל, יראו, זה יפה. זה הנשמע כזה, ארסי שיין. זה משהו יפה, משהו פנימי, משהו אמיתי. חיים לחיים. מתכוונים דבורים פשוטים. לא מתכוון לך אפשר להגיד מוסר, לא. ממש לא, לא זה. סתם, אני מעורר על נקודות למחשבה. נקודות למחשבה, כל אחד שיחשב על זה, אם זה, אם רצוי לנסות, כך אומרים, לקחת חלק בזה, להתרצן, להתרצן בתוך שמחה. זה הפשט יופי שיחוסן, זה הפשט יופי שיחוסן. שיש מילה בתפילה ברצינות, בתפילה ברצינות. לא בתיילים, לא בשבת. שיהיה הגשמה כשבס, הגשמה כדוונן. לא בעריכות, לא בעריכות, אבל ברצינות. יש עריכות, בדרך כלל מי שמתפל ברצינות, אז זה לוקח לו עוד 10 דקות, עוד רבע שעה. ככה זה בדרך כלל. הוא לא מתפל באבוידה, הוא עוד לא... הוא מתפל בצינות, לוקח לו עוד כמה דקות התפילה. אחד לוקח 10 דקות, רבע שעה. רואים איזה רצינות, לוקח לו קצת יותר זמן. כי הוא רציני, כי הוא רציני. כי הוא מבין שהתפילה זה עניין אמיתי, פנימי. זה לא סתם איזה עניין של מה בכך. זה עניין... אתם זוכרים בפרק תני, פרק למד. לבד שום, לקט אותו מקד עם התפילה. כבון בתפילה עד מצוי הנפש. יש מילים גבוהות מאוד. סוף התני, גיבל, גיבל. ועל מי זה? עלינו, על תמים. זה תמים, זה תמים. ועל הבתים, זה תמימים. תומי מתייחד בזה שרואים ארדם עם גשמה, ארדם עם טרנסטרית. רואים פה, רואים רצינות. אתה רוצה לראות איך והבחור נמצא? אל תסתכל איך הוא בהתוועדויות. אל תסתכל איך הוא בלימוד הנגלה. אל תסתכל על מבחנים. תסתכל איך הוא מתפלל, אז תדע את הכל, הכל תדע. תפוס אותו ביום רביעי בשחריס, תסתכל עליו איך הוא מתפלל, תבין הכל. הכל תבין, למה? כי זה רגעים נפשיים, זה רגעים פנימיים, זה רגעים אמיתיים. חיים לחיים, שיהיה יופי שיחוסן, יופי שיחוסן. יופי שיחוסן, מיתי רוסן. כל התורה תהיה אחרי יופי שיחוסן. כי היול תרוי, Hey, someone has she, the light is.
הפתגמים הידועים שחוזרים על זה ומזכירים על זה, שחב"ד דורשת פנימיות, חב"ד דורשת אמת. אמרת רבה לא היה כותב מידת אמת ליעקב, היה לו עוד 50,000 חסידים. מתי זה הזמן לפגוש את האמת הזאת? מתי זה הזמן לפגוש את הפנימיות הזאת? מתי זה הזמן? מה בואו, אולי נגדיר קודם, מה ההבדל בין פנימיות לחיצוניות? חיצוניות הפרוש, אני עושה דבר כי כולם עושים. אני עושה דבר כי זה חלק מהמסגרת. חלק מהמסגרת, אז כולם עושים ככה, גם אני עושה את הדבר. מה זה פנימיות? פנימיות, אני עושה דבר לא מכיוון שאני צריך למצוא חן בעיני מישהו, לא מכיוון שאני רוצה שמישהו חיצוני יראה אותי. זה חלק ממני. זה חלק ממני, אני עושה זה כי זה חלק מהפנימיות שלי. אדם אוכל, הוא רעב, הוא אוכל. לא אוכל כי אחרים מסתכלו עליו, זה נוגע לו, החיים שלו, זה משהו, הוא צריך את זה. יש לפעמים שאדם מדבר בצורה מסוימת כי הוא רוצה למצוא חן בעיני מישהו. אבל אדם שהוא אוכל בדרך כלל, הוא אוכל כי הוא רעב. אז הוא אוכל כי זה נוגע לו, כי זה החיים שלו. חב"ד דורשת פנימיות שבעבודת השם תעשה את הדברים באופן פנימי. לא כי כתוב שצריך לעשות, לא כי כולם עושים את זה, לא כי זה נראה יותר טוב שעושים את זה, כי זה מה שאני דורש בפנימיות, זה החיים שלי, זה המהות שלי, לכן אני עושה את הדברים האלה. מתי זה הזמן לפגוש את עצמי? מתי זה הזמן לפגוש את הפנימיות שלי? מתי זה הזמן לכל זה? הזמן לכל זה זה זמן של התפילה. יהודי לומד חסידות, הוא מקבל כלים בכלל, הוא מקבל כלים להבין מה זה חיצוניות, מה זה פנימיות. לימוד החסידות, זה נותן לו כלים, שידע מה זה חיצוניות ומה זה פנימיות. אבל מתי זה הזמן לפגוש את הפנימיות שלו? הזמן לזה זה זמן של התפילה. כי בזמן שאתה מכין את עצמך לתפילה, ולא מדבר דברים בטלים לפני התפילה, מתפלל בקול רם וברצינות, ולפני התפילה חושב כמה רגעים על מה שלמדת, ומנסה לשאול את עצמך, מה שלמדתי, איך זה קשור איתי? איפה אני נמצא בתוך זה? איפה אני נמצא בתוך העניין הזה? איפה יש קשר אליי בדברים? באותם רגעים שאתה עושה את החישוב הזה, זה רגעים שאתה יכול להתחבר עם הדבר באופן פנימי. עד אז שאתה עושה את הדבר, כי כולם עושים, כי צריך לעשות, כי זה הדבר המדובר. חסידות יש סוגיה דיבור, כסיבה, חקיקה מעבר אחד וחקיקה מעבר לעבר. יש על זה בספירות, בעולמות, כמה דרגות בזה. יש ללמוד חסידות, יש להתפלל, יש להתבונן, יש להתוועד עם זה. יש את הדברים האלו שאתה בשעת מעשה, אתה נכנס לתוך זה. אתה נהיה חלק מזה. הזמן של התפילה זה הזמן שאני רוצה להיות חלק מתוך הדברים. אני רוצה להתחבר עם הדברים. בחור יהיה פנימי, בחור יהיה אמיתי, עם משהו חי, בלי שהוא מתפלל ברצינות. לא יודע אם זה אפשרי. לא יודע אם זה אפשרי. הוא יכול להיות חסיד בנהי, בנהי, נצח או יגיסוי. אולי ברגעים מסוימים קצת להכניס גם חגס, קצת רגש. אבל שהוא יהיה בתוך זה, באופן פנימי, בלי שהוא מתפלל ברצינות, בלי שהוא מכין את עצמו לתפילה, לא יודע אם זה שייך, כי המקום שאתה פוגש את עצמך זה באותם רגעים שאתה עושה את הדבר עם עצמך, בלי לחשוב מה אחרים אומרים, למה ככה. כי העניין הוא אמיתי והעניין הוא פנימי. והזמן לחדור לפנימיות שלי זה בזמן התפילה. זה הפשט יופס יחוסו. מיופס יחוסו שלב די בוטי אובל. הרב ראשם אומר לחזור על קונטרס התפילה פעם בשלושה חודשים. לחזור על זה פעם בשלושה חודשים על קונטרס התפילה.
וקונטוס עץ חיים שהרב חילק ואמר שלא יקטור שהכוונה שזה היה פעם. אני מחלק את זה שלהוציא מידה סטויים, זה לא אקטואלי. טוב, גם כל דבר לפי, לפי שיעור הדילי, אבל... שיכול להיות בחור חסידי, מקושר, תומים, שנמצא ורוצה להיות קשור, רוצה להיות קשור לרב בפנימיוס, רוצה להיות קשור לאלוקות בפנימיות, ורוצה להיות חי, שיכול לוותר על העניין הזה שהתפילה יכולה להיות רק הבלבט של דוונם, שיקרא חסיד ושיהיה פנימי. צריכים לקחת את זה ברצינות, צריך לקחת את זה ברצינות. לקחת את העניין הזה ברצינות. יום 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 ידרשו יום יום שבת על אחת כמה וכמה מדברים בינינו אני אומר כל אחד יודע את התארים על כל הדברים. אבל אף אחד לא שואל את השאלות שצריכים לשאול. מותר לאכול מזין לפני התפילה, מותר זה, מותר זה, מותר זה, מותר זה, מותר זה, אחרי זמן תפילה, מותר זה. בהתארים כולם מומחים. במה שדורשים, בדרישות, מה הדרישה שצריכה להיות, שמה בזה... לשאול את השאלות לא עם ההתרים נמצאים. לשאול את השאלות מה אני צריך לעשות, מה אני צריך לעשות, מה אני צריך לדרוש מעצמי. איך אני צריך, איך צריך להיראות התפילה שלי, אז זה צריך לשאול. האם יש לי יתר להתפעל יותר מאוחר? האם יש לך יתר להתפעל יותר ברצינות? זה צריך לשאול. היתר להתפעל, לקום להתפעל יותר מוקדם בשבת. אם יש לך יתר לא לדבר, כן, האם מותר לא לדבר שום דבר מטלים, גם מתחילים 11, האם זה גם מותר... אפשר לקרוא את הנושאים, כן? חפשים את השאלות שאתה יודע עליהן את התשובות. שמותר להתפעל בלי מניין, אם מתפעלים מהרכס. מי לא יודע את זה? זה מותר. מותר? אם מתפעלים בעריך, זה מותר. מה זה להתפעל בעריכות? בסדר, בסדר. איך מתפעלים בעריכות? מה? כל מי שמתפלל בלי המניין נקרא מתפעל בעריכס? מכיוון שהוא בלי המניין הוא תפעל תפעל בריחס. זה מכלל, אין את השם מעליו. זה במניין תפעל בריחס. סליחה? לא. סליחה? לא, לא באלף רבוסית. לא, לא מכיוון שהוא מתפעל בלי מניין, הוא תפעל בריחס. פתאום. ספר לי, בריחס כתוב בספר המינון, הוא מתפעל בריחות זה. הוא לא מתפעל במניין, אז במניין, אז הוא מתפעל בריחס. פעם בחור בא למשיח, אמר, כאב לו הראש, הוא לא בא לסיד אכסידס. שואל אותו, לא באת אכסידס וכאב לך הראש, או כאב לך הראש ובאת לסיד אכסידס? בדרך כלל לא באת, ואז כאב לך הראש. ככה הסדר בדרך כלל. פעם בזה קורה שכואב הראש, ולכן לא באים אכסידס. רוב הפעמים לא באים, ואז כואב הראש. לא באים וכואב הראש, ולא העירו. הוא לא מתפל עם המיין, מי מתפל בריחס. איפה? איפה כתובה, איפה... מאיפה נולד העובר הזה שאין לו חיים? שמכיוון שהוא לא התפלל מיין, אז גם תפלל בריחס. מכיוון שהוא התחיל להתפלל אחרי קריאת סתר, אז הוא כאן תפלל בריחס. איפה כתוב דבר כזה? לא אוהב לנים, אין דבר כזה. תפלל בריחס, תקום בשעה וחצי, בוא נראה. בוא נראה את המתפלל בריחס החדש, שבשעה וחצי הוא יושב עם הספר, ולומד בבלי דבורם בטלים עד 10:30. ואחר כך שיקבל יתר מהמשפיע, שעדיין זה לא מספיק השלוש שעות. לא מספיק. שלוש שעות שהוא למד בלי דבור בתהילים, הוא צריך עוד שעה רביעית. בואו נראה את השואל ואת המשפיע. שהשואל יעמיד את השאלה. שעה וחצי למדתי שלוש שעות דבור בתהילים. למדתי בסמוד ושקיד. באמצע לא טיילתי בשום מקום, לא עשיתי טיולים, לא קראתי באמצע שום עניינים אחר, לא היה דבור בתהילים. ובעשר וחצי, אחרי שלוש שעות, אני מרגיש את צום הנפשי להשם, ואני עדיין לא יכול להגיד דיידו להשם בחיות. אני חייב ללמוד עוד שעה, ורק אז אני אוכל להגיד דיידו להשם בחיות. בוא נמצא את, את השיילה הזאת. בוא נמצא את היחתים של השיילה הזאת.
יש סדר, יש סדר אחד דברים צריכים להיות. חב"ד דורשת אמת, חב"ד דורשת פנימיות, חב"ד דורשת סדר. ולא מכיוון שמתירים לנו מצד צחוי וששור לעשות כל מיני דברים עם החוצו, באופנים מסוימים, אז לכן הציר של טוב ותם חתים משתנה או ישתנה. לא יכול להשתנות ציר של טוב חתים כי זה עניין עצמי. יש דברים שהתירו לעשות בחוץ, צריך שור, פיקוח נפש, אז התירו כל מיני דברים לעשות בחוץ, כי צריכים להציל את הניצוצות שנמצאים בחוץ, אז התירו כל מיני דברים לעשות, רק אתר שעל פי שוכנור ועל פי הרבים, אז התירו כל מיני דברים. אבל יש סדר איך הדברים צריכים להיות. יופס יחוסן של אב גאוס ראש שלבונים, בחור, שמתפלל ברצינות, זה שווה יותר מכל הבחורים שלומדים ניגלה כל היום. מבלי לזלזל שנייה אחת בלימוד הניגלה, לא זה הכוונה. לא זה הכוונה. הכוונה להגיד, הרצינות בתפילה שיש לתלמיד, זה שווה וזה המפתח לכל התירוסן של בונים. כדי שהתורה והפלפול והשיעורים והכוח בניגלה שצריך להיות עד השמיים וצריך להיות כוח כזה שבזל ירוי, לא יודע מה שיהיה, יהיה אש להבה. כדי שיהיה בזה אלוקות, כדי שזה יהיה כמו שצריך, שזה יהיה לפי הכוון העליון הזה, הכל תלוי איך היופס יחוסון. איך הבחור יתפלל שחריס ביום רביעי. לא בראש חודש ולא ביהודה לפניסן, לא ביוטיס קיסלב, אלא ביום, הנה, פושטר מטווח. איך הוא יתפלל ברצינות, ברצינות, בחיות ובכל רם. לפי זה, כל משהו, ואם הוא מקבל במבחנים, כל הציונים, זה גורניש, שטויות ובלים. כל הציונים שהוא מקבל זה כלום. תפילה שהוא יתפלל ברצינות, ברצינות, בחיות, בפנימיות, בלי דיבורים בתהילים, שבתשע וחמישה הוא היה עם התפילין, הוא חשב 5 דקות חסידס, וחשב פרק פרימה לב, התפלל מתוך הסידור בכל רם ובחיות ולאט, זה המפתח לכל התירוסו של בונים. ככה מבואר בדרושים של הרבא שלנו, הרבא שליטה. תסתכלו בחיי סורה למתחס. כל אבוי דסיועים הוא עניין התפילה. מה אמר של הרבא? מוגה, מוגה. כל אבוי דסיועים הוא עניין התפילה. וכל התירו ומיץ ושויס צריכים להזדחך ולהסחבס על ידי התפילה. בזמן התפילה הוא מחבס את כל התירו ומיץ כל היום כולם. זמן שויס. מאמר של הרבי שחור על גבי לבן, שבס הזאת טוב של המתחס, מוצי שבס למתחס, מודפס, חלק חור, וממור מלוקת חלק א', תראו בריחות, אני קלמתי את המים כמה פעמים. עכשיו הוא למדת עוד פעם ועוד פעם. שמינים, אתה אומר, אני אמרתי לעצמי, חשבתי פעם על המילים האלו. אמרתי לעצמי, קראתי את המים עד שנה שעברה, קראתי אותו גם. אני זוכר שקראתי אותו. עכשיו הוא למדתי אותו כמה פעמים. חשבתי, חשבת על זה פעם? לא חשבתי על זה. זה עבד לסיים. והתירומית שאתה עושה כל היום, הכל מתכבס ומזדחך רק על זה עבד לסת תפילה. שמשתה נתפלו באותו יום, זלדה כל זה. זאת אומרת שאם היה מזה, יכול להיות והכל עדיין עם לבושים לא נקיים. התפילה שאתה מתפלל זה מכבס, שאם היה לך איזה כוונה צדדית, שזה לא היה מספיק, זה מתכבס. כי ברגעים של התפילה שהתפללת כעבדי כממורל, איפה משהו עוד אליי? בתפילה שהיה לך רצינית, זה מרומם את הכל. כי בתפילה זה הכרה של אלינו מלבדוי, שהוא לבדוי, ומה זה תפילה? לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא ברצינות. לא להסתכל על צדדים, לא להסתכל על מקומות אחרים. ראיתי השבוע שללמוד באמצע התפילה, הרב כותב שהדוויקוס יכול להיות רק בשעת התפילה, שאין כן בתורה זה לא דוויקוס כמו התפילה, שלכן לא יכול להיות שהוא ילמד באמצע התפילה, כי זה סוג אחר, כי תפילה זה הדוויקוס שהוא עומד לפני השם. אני זוכר, ראיתי השבוע. כל פנים, זה הנקודה. חוף מרחשם, קונטרוס התפילה, קונטרוס חיים שהרבי נתן לנו, אנחנו חסידים, לא להסתפק. אולי אני נשמע חס ושלום ביקורתי, לא זה הכוונה. חס ושלום. לא. כל מי שנמצא בתנות עצמי היום, זה, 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 זה,
זה לא מיליארד, זה אין סוף. אין סוף, בחור היום, אתם רואים, לומד, מתפלל, חי. זה כל אחד, זה יוקו מכל יוקו. אבל בהמשך לימרנו לפני זה, אז is good, is good, is better, is better. הרב כותב את זה באיגרס קודש עשרות פעמים. הטוב הוא טוב, אבל היותר טוב הרבה יותר טוב. סיפרנו בהתחלה את הסיפור. האוצר יקר. היום כל בחור אוצר יקר. אני אומר את זה באחריות מלאה. כל בחור היום הוא אוצר יקר. אוצר יקר. לומד, מתפלל, מחפש את השם, מחפש התקשרות לרב. כל אחד הוא אוצר יקר. ממש אוצר יקר. אבל, כמו שאמרנו, אבל כמה השארת באוצר? הוא חזר מהיה, הוא אמר לאשתו, אני לא יכול לסמוך כמה נשאר. בסדר. סיסגות, סיסגות. הוא באמת סיסגות. אבל הסיסבסר נשבסר. בסדר. מכיוון הסיסגות, יש בחסיד, יש כתוב, נתן חכם חוכמה לחכמים. ממי אתה יכול לדרוש? ממישהו בכיוון. אתה לא יכול בבית חבדי מקורבים להגיד, רבותיי, צריך להתפלל לפני התפילה בעריכות, ברצינות, להשקיע בתפילה. לא תשמע, יהודי, בוא תלמוד תקווה איתים לתורה, בוא חצי שעה פעם בשבוע לבית חבד. בוא תשלח את הילד שבוא למסיבות שבת. בסדר. זה הסגנון שאתה צריך לדבר שאתה נמצא בחוץ. נמצאים לך, יש אתם כתמימים, והילדים שלנו, אתם רב מסקינדר, אז צריך לדרוש את הדרישות של אתם כתמימים, מה שטומים צריך להיראות. שעלינו העולם עומד, אנחנו החיילים, אנחנו השלוחים. אנחנו הפנינה שבקטר. אתה לא יכול להגיד, תשמע, אתה לא רואה, הוא קם בבוקר, הוא בירך ברכת המזון. הוא ילד טוב. זה, יש דרישות אחרות. הדרישות אחרות מכיוון שטוב. ממי אפשר לדרוש? מי שבכיוון. מכיוון שנמצאים בכיוון, מכיוון שבאמת יש אוצרות יקרים, אז אפשר לדרוש ואפשר לבקש. וצריך. ואפשר להגיע לזה. זה לא איזה דברים מופלאים. לא דברים מופלאים, זה לא דברים מופלאים. העיקר לעשות זה מתוך שמחה, מתוך שמחה. אנחנו נמצאים במקום אחר, אחרי שלמדנו את היוח היסור ויתבייס. אומר, השבת. הבחור ניגש, מה ללמוד בשבת? אמרתי שלא יהיה כזה מצב, אני אומר זה עוד פעם. אין דבר כזה שבחור בא בשמונה או בשבע וחצי, לא יודע מה ללמוד. הוא צריך ביום שישי לדעת מה הוא לומד בשבת בבוקר. עם איזה מים הוא נפגש? שבוע. היוח היסור ויתבייס. היוח היסור ממלף. ואברום זוקן. למתחס. מאמרים שכל אחד מהם זה חיים, זה חיים. זה חיים, זה לא מה אם יש לנו לדבר איתך בחינות בעתיק או בעריך. אני בכוונה אומר את זה, נאמר, אברום זוק אל המתזיין, זה יותר דרגות בעריך ובעתיק, אחרינו אברום זוק בו היומים. זה מים רגישמק, אבל יותר קשה למצוא את עצמך במים. אבל יש מאמרים שאתה רואה ממש, הרבה מדבר עליך והיום ועכשיו, אתה מרגיש איך שאתה יכול לאכול את זה ולשתות את זה, ולנשום את המים. כזה מים, לומדים אותו בשבת לפני התפילה פעמיים, שלוש. אבל יוכל ייסור הממלף. מים, לא קשה, אבל אי אפשר פעם אחת, זה לא שייך. פעם, פעמיים אחר כך קצת לחשור לפני התפילה. אברום זוק על המתחס. אתה יודע מה אתה הולך, עם מה אני הולך להתפלל היום? עם מה אני הולך להתוועד? עם מה אני הולך לחשוב בתפילה? כן, אני אחשוב על מה? התפילה מחבסת לי את הטרומיצס? מה הבעיה בטרומיצס שלי? תפילה זה מחבס, למה זה מחבס? איך זה מחבס? מה קורה? לא שמעתי אף פעם מהרבה הדבר כזה. באברום זוק על המתחס כתוב שהתפילה זה עביד לסיועים, והתפילה שיהודים מתפלל זה מחבס טרומיצס. למה צריך כיבוס? מי אמר שצריך כיבוס? לא שמעתי שצריכים מכבסה לתורה ומצוות. שמעתי שאם יש חטאים צריך לנקות אותם. תורה ומצוות צריכים כיבוס, זה עביד לסיועים. מורגש, ביטול, איך צריך להיות שמחה, בעירה, בשמחה, מה עבי דה היום, אוי מדומשמש היום. זה דברים שהם אקטואלים אליי בחיי היום, בהשקפה החסידית שלי היום. זה לא שאני מדבר עכשיו, זו כן, זה עתיק, וזה עריך, שזה נפלא, וצריכים לראות את המאמרים האלו גם. אבל בכל אופן צריך לחפש מאמרים שיותר קרובים אליי למציאות שלי. לחיות עם זה, לחשוב על זה. תמימים לא יכולים להסתכל על אלו מה זה, ולבלבטים ולהגיד, בלבטים עושים ככה, אז אני צריך, לא, לא, משום בנים לא עובד. אנחנו צריך להגיד, בלבוס עושה ככה, אני צריך לעשות אחרת לגמרי. אז הוא רואה שבלבטים בתשע וחצי באים, וזה, יש רחמון מצלם, בלבוס נכנס אחרי עשר לתפילה. אז מה, אז הוא יכול להסתכל על זה, הוא ניגל מזה, ניגל.
הוא אוהב אותו, אבל הוא ניגר מזה. תראה, יכול להיות, בוס, שבס, גם שבת אתה מחלל את השבת. אפילו בשבת אתה לא קולט שיש אלוקים, איך אתה לא באת שעה לפני התפילה ללמוד חסידס. הרי באמר בפברנגן, בלבטים צריכים להיות לפחות שעה לפני התפילה, לתלמיד עם מינימום שעתיים. ככה באמר, בפברנגן של הרבת, שבס, כיסיס, אותו שנחי. אתה עכשיו לפני יוטס קיסלב, מותר להוסיף. מותר להוסיף. אם בחור יהיה בשעה וחצי בשבת, רק עכשיו, עד יוטס קיסלב בשבתות. זה לא טוב, זה לא נשמק. שבת ללמוד שלוש שעות חסידס בחיות. זה משהו אחר לגמרי, בלי דברים בתלם. בלי דברים בתלם. אחר כך נתחיל להתפלל במתינות. תפלל במתינות בעשר וחצי תתחיל. כמה שייקח ייקח. תתחיל. אל תתחילי אחרי התפילה. ויובי, החוסיד נולד אחרי התפילה. להיות בו אחרי, במילא מתפלל בעריכס. זה לא הולך ככה, זה לא הולך ככה. זה לא הולך שמזה שלא מתפללים במיין מתפללים בעריכס. זה לא מכלל אתה שומע עליו. שני דינים שונים. אפשר להתפל עם המניין, אפשר להתפל אחרי המניין, לא בעריך להספל. צריך למצוא איפה אתה נמצא בנפש. איפה אתה נמצא בנפש, ודורשים מאיתנו פנימיות, ואחרת הרב לא היה מחלק את קונטוס את שחיים, ואחר הוא לא היה אומר שהוא מחלק את זה כדי שלא יתו. זה כל תמימים זה רמה אחרת. תמימים זה רמה אחרת, זה רמה אחרת, זה רמה אחרת. חשיבה אחרת, רמה אחרת, הסתכלות אחרת, שקפה אחרת, משהו אחר. מה שאתה שומע בהתוודות של בלבטים, דיבובי מילים, עזוב, זה לא קשור איתך, זה לא קשור איתך. סיפרו סיפור מהרבה, תקשיב. ניתוח של הסיפור, אל תקשיב. זה תחשוב, אתה תומים, יש לי חשיבה אחרת. נשאלת תמימים, איך משווים, מה הניתוח של הסיפור? לא, זה משהו אחר. בלבוס מנתח אחרת, חושב אחרת. לא, זה טוב יותר שם אחרת. יש לו חשיבה אלוקית. יש לו חשיבה אלוקית. טוב אם צריך להיות חשיבה אלוקית. חשיבה אלוקית. אין עוד מלבד, היו לבד, היו, זה החשיבה שלו. זהו. או אלו מה זה טוב לצד הקדוש לגמרי. זהו. בלבוס לא, בלבוס אלו מה זה נמצא 100%. וגם חסידס אמת. וגם חסידס אמת, זה גם אמת. וגם אלו מה זה נמצא, וגם חסידס אמת. אתה לא יכול להבין, לקחת מזה החלטה בחיים או כיוון. חבר'ה, לחיים, לחיים, עמי סויקר, יופי סיכוסון, זה הוורד של השבת, זה צריך לחיות. מי שילמד את אברום זוקן למתחס וילמד אותו, וילמד אותו ויתעכב שם, יתעכב, שמדבר שם על תפילה, שני אותיות על תפילה, יתעכב, מדבר שם על הזמן, יתעכב, מדבר שם על יום, יתעכב. ללמוד זה לא לקרוא. כזה מיימר, לחזור אותו לפני התפילה שלוש פעמים בשבת. אז יבין שמדברים אלינו. תלפים, יש שבתות שאני אומר לעצמי, אני לא יודע באיזה מאמר לתבוע השבת. כזה גשמק יש. פברנגן חייסור למתחס. המוגד יחסית, אז הפנים יש דיקי פברנגן. כל כך יפה, כזה גשמק, אורס, טיפה זר, באסכולה, באבוידה. רק תלמד, תלמד, תחזור על זה, תלמד, תיכנס לזה, תחיה את זה. ומי יעשה את זה? למי הרבה הגיע את כל הדברים האלו? לבלבטים? אני לא יודע כמה בלבטים מצליחים ללמוד את המוציא שבס למתחס חי סורון. לא יודע. אני לא מוציא לז, יש כאלו ש... אבל ללמוד את זה ככה, לחיות עם זה. תמימים. תמימים. הם יכולים לחיות עם זה. הם צריכים לחיות עם זה. הליקוט הסיכס, המאמורים, הגשמה כזכן זה בשבילנו, בשבילנו. הבלבטים גם קצת נהנים מזה לפי דרגוסו. אבל מי... אומרים, מי חי את זה? אנחנו תמימים. חיים לחיים. I don't know.